שם יש מנורה בפנים. אוקיי. את המנורות שם. נקד כבר כדי סבלו. Okay, we start now, Echa. Echa, Yashva, Vadad, Haim, Rabat, Yam, Ayetat, Almana, Rabati, Vagoi, Sarati, Bamtinot, Ayetat, Amas, Bachot, Yivkeh, Balayla, ודימתה על בחייה, אין לה מנחם, אין לה מנחם, מכל אוהביה, כל רעיה בתגובה, היו לה לאויבים. גלתה יהודה מעוני ומרוב עבודה, היא ישבה בגויים, לא מצאה מנוח, כל רופאיה השיגוה בין המצרים. דרכי ציון אבלות, מבלי ואין מועד, כל שעריה שוממים, כהניה נאנחים, בתולי הלוגות, ועם הרע. היו צריה לראש אויביה שאלו, כי אדוני, אדוני הוגה על כל פשעיה, על רוב פשעיה, הלכו שבי לפני צער, ויצאי בציון כל הדרה, היו שריה, כי איילים לא מצאו מרעה, וילכו בלא כוח, ורודף, זכרה ירושלים, ימי עוניה ומרודיה, כל מחמודיה אשר היו מימי קדם, בנפול עמה ויצא, ואין עוזר לה, ראו הצרים, שחקו על משבטיה. חטא חטאה ירושלים, על כן לגידה הייתה. כל מכבדיה היא סילואה, כי ראו בו ערבתה, גם היא נאנחה, בתשב החור. תומתה בשוליה, לא זכרה חריתה, ותרת פלאים, אין מנחם לה. ראה אדוני אתוני, כי הגדיל אויב, ידו פרס צר, על כל מחמדיה, כי ראתה גויים באו מקדשה, אשר ציווית, לא יבואו בקהל לך. כל המן נאנחים ומבקשים לחם, נתנו מחמדיהם, ואוכל להשיב נפש. ראה אדוני והביטה, כי הייתי סוללה. לא עליכם, כל עוברי דרך, הביטו ראו, אם יש מחוב כמחובי, אשר עולה לי, אשר הוגה אדוני, ביום חבון אבו ממרום, שלח אש בעצמותיי ועיר דנה, פרס רשת לרגליי, ושיבני אחור, נתנה לי שוממה, כל היום דבר נשקעת, עול בשעי בידו, נסתרבו. עלו על צברי, מכשיל כוחי, נתנני אדוני, בידי לא אוכל קום. סילה כל אביריי, אדוני בקרבי, קרא עליי, מועד ישבור בחוריי. גת דרך אדוני, לי בתולת בת יהודה, עלי לאני בוכיה. איני ירדה מים, תרחק ממני, מנחם משיב נפשי. היו בניי שוממים, כי גבר אויב, פרסה ציון בידיה, אין מנחם לה, ציווה אדוני
ליעקב סביבה צרה, הייתה ירושלים לנידה ביניהם, צדיק הוא אדוני כפי ומריתי, שימונה כל העמים, וראו מה חובי בתולותי ובחוריי, ילכו בשבים. קראתי למאהביי, הם הרימוני, כי עוניי וזקניי בעיר גברו, כי ביקשו אוכל אבו, וישיבו את נפשם. ראה אדוני, כי צר לי, מאי חמרמר, ונפח ליבי בקרבי, כי מרום הריתי, מחוץ שקלה אחרת, בבית כמוות, שמרו, כי ננחני. אין מנחם לי כל אויביי, שמור עתי ססו, כי אתה עשית, הבאת היום קראת, ויהיו חמונים. תבוא כל רעתם לפניך ועולל לנו, כאשר עוללת לי על כל פשעי, כי רבות הנחותיי, ולי דבר.